ערב טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב. איתנו היום מיכאל אנקרמן המקסים והמתוק, שלום לך מיכאל. כן, מה אני אגיד לך, אנחנו ממש לקראת סוף השנה, מי היה מאמין שעוד שנה תעבור. ברוך השם, מתקדמים לכיוונים טובים. כאן אבי ברמן איתכם באולפן, ואנחנו כמובן נהיה פה באקטואליה יהודית היום עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו הברש לעיר צפת, ואנחנו קודם כל רוצים להגיד ערב טוב למורנו ורבנו הרב שמואל. ערב טוב לך, לכל המאזינים. שנה חדשה. עוד שבוע נשאר השנה הזאת. איזה מתנות מדהימות מחכות לנו בשנה הבאה. רק צריך להתפלל עליהם שנהיה... נהיה ראויים עליהם, שנהיה באמת, שנהיה כלי שראוי לברכה, שנהיה כחלק מהצעד הבא, מהשלב הבא, מהמדרגה הבאה של הצמיחה של עם ישראל, של העולם. איזה יופי. אמן ואמן. אני דיברתי עם כמה חברים ואמרתי להם, חבר'ה, תקשיבו, ראש השנה הזה יגיע, ואנחנו כל שנה, התפקיד שלנו זה להמליך את קודש הבריחו. אבל כמובן שכולנו גם, יש לנו את הבקשות הפרטיות שלנו, מי לפרנסה ומי לבריאות ומי לזיווג ומי כל אחד והצרכים שלו ומי לחינוך, אם אנחנו כבר מדברים על תוכניות של חינוך. אבל אני מרגיש כאילו כל העולם כולו נכנס לראש השנה השנה עם תפילה מאוד ברורה. ואני, הפחד שלי זה שכולם יבקשו שהקורונה תיעלם, ואני מפחד שגם הדברים הטובים שהקורונה הביאה ילכו עם הקורונה. לא, לא, אל תפחד. ממש לא. זאת אומרת, כשאתה אומר שממליכים את הקדוש ברוך הוא על העולם, ואתה יודע, זה תובנה, בסוף זה תובנה. התובנה שאנחנו מבינים שבסוף הוא מנהל את העולם, הוא מסובב את כדור הארץ, הוא מאיר לעולם דרך השמש, כן? הוא פה הכל. ההבנה הזאת, זו רק תובנה, זה לא דבר שנוצר מעצמו, בטח לא, אנחנו יצרנו, כאילו את החוכמה שלנו אנחנו לא יצרנו, זה התובנה, והעולם ממש צעד לקראת התובנה הזאת בשנה האחרונה, צעדים מרשימים ביותר. זה ברור, זה ברור כשמש. ועוד דבר מאוד ברור, אני אמרתי את זה לתלמידים בישיבה, וגם לבנות במדרשה השנה, תדעו לכם, כולנו מדברים על שהשם הולך בראש השנה. מה פירוש שהשם הולך בראש השנה? איך זה נראה בדיוק? תציירו את זה מול העיניים. איך זה? תמונה. כולם ציירו לי תמונה מאוד יפה. אמרתי להם, פרט אחד שכחתם. כל התהליך הזה קורה דרך עם ישראל. גלה כבוד מלכותך עלינו. מהרה, ככה תפילה. גם כל מי שסתכל בנוסח התפילה של ימים נוראים, זה עובר דרכנו. זה עובר. אתה אמור להיות חלק מהמערכת של מלוך על כל העולם כולו. זה אומר שאנחנו אמורים להיות חלק מהארמון, חלק ממשפחת המלוכה, בני מלכים בשטח. וזה מחייב סוג התנהלות אחר. יש לנו תפקיד במהלך. תזכור שיש לך תפקיד במהלך, אתה לא צופה, אתה לא ביציע, זה ממש חלק. וזה הסיפור. ואנחנו כל חודש אלול רק מתארגנים על התפקיד שלנו. מתאמנים על הווה של חם, על רטוב. מתאמנים כדי לממש את השליחות שלנו. ואם אנחנו באים ואומרים, לא, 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 אני לא בתמונה, אז המילים חסרות משמעות. וכדי שאנחנו נוכל באמת לממש, אנחנו אמורים לקום מוקדם. אמורים להיות חרוצים, זריזים, אנשי אמת. שונאי בצע, ממש, להיות אנשים הכי ישרים וטובים שבעולם. אמן, שנזכה.
שנזכה, אבל הרב, אנחנו מדברים על נושא של תפילה, נושא של התפקיד שלנו בראש השנה, התפקיד של, שלנו כאומה בתהליך המלאכת הקדוש ברוך הוא. וזה מחבר אותנו מאוד, מאוד מאוד מאוד, לסדרת שיעורים שאנחנו עושים, סדרת תוכניות שאנחנו עושים עכשיו ברדיו גלי ישראל של חינוך. וזה בהמשך למאמר של הרב, לגבי כמות האחוזים, ולא, כמו שאמרנו שבוע שעבר, לא משנה אם זה 42% או שזה 25%, בשורה התחתונה אנחנו נמצאים במצב שבו הרבה מאוד מילדינו בציבור הדתי-לאומי מחליטים לא להמשיך בדרך של ההורים, מי יותר מי פחות, אבל שוחחנו שבוע שעבר, ושיחה שקיבלתי פידבק מאוד מאוד חיובי, אני ממליץ לכל מי שלא שמע במקרה פספסת שבוע שעבר, כן להיכנס לסאונד קלאוד של רדיו גלי ישראל, או להיכנס לאתר של הרב שמואל, ולשמוע את השידור של שבוע שעבר, מכיוון שהוא באמת היה מכונן. הרב, אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו מנסים להבין, רגע, אם אני אשווה את זה שנייה אחת לקורונה, אז קודם כל צריך להבין איפה הבעיות, איפה אנשים נדבקים, נדבקים בחתונות, נדבקים בעבודה, נדבקים באוטובוס, נדבקים בבית כנסת. כלומר, צריך להבין מה המטריה, מה אנחנו עובדים, ולאחר שאנחנו נבין על מה אנחנו מדברים, אז אנחנו נוכל באמת לטפל בזה. לצורך זה אנחנו הבאנו פה שני אורחים היום בערב שהתחילו איתנו תוכנית, ובהמשך יהיה עוד אחד. אנחנו נהיה פה עם חוקר דוקטור עידו ליברמן, שיצטרף אלינו עוד שנייה, וגם עם הרב אריאל אליהו, הבן של הרב, שגם נכנס לאובי הקורה של העניין הזה. אני יודע שהרב עמיחי היה איתנו שבוע שעבר. אנחנו באמת קופצים פה ובאמת לוקחים מכל אחד כדי להבין את הסוגיה הזאת לעומק. אבל אנחנו קודם כל רוצים להגיד ערב טוב גם לעידו וגם לרב אריאל. שלום, שלום, ערב טוב לכולם. ערב טוב. שלום וברכה. שלום אליכם. אז בוא נתחיל עם הרב אריאל. אתה החלטת להוסיף עוד מכתב השבוע. בוא תן לנו את הכיוון מאיפה הגעת. אז קודם כל אני חושב שאני קצת חוזר על דברים של מור אבא. המטרה בסופו של דבר היא לתקן את המציאות ולא לקלקל. ולכן המכתב שהוצאתי היום, השבוע, המטרה שלנו הייתה בעצם להתחיל להתעסק במהות. התעסקנו עד עכשיו במספרים, נגענו ימינה, שמאלה, אפילו אם נגיע בסוף בלי הסכמה. אבל אני חושב שהדרך היא לפנינו, באמת אנחנו צריכים ללמוד אותה. אני אגיד על קצה, בקציר העומר, שדי מוסכם על כל החוקרים, שהתהליך של הנשירה הוא תהליך שהוא מתמשך. הוא תהליך שהוא מתמשך, ואני חושב שהסיפור הוא שבעצם הסוגיה היא סוגיה שמלווה אותנו לא רק בשלב נקודתי, הן כהורה, הן כאדם, הן כתלמיד, אבל הבאנו כאן את דוקטור עידו ליברמן, שהוא חקר את הנושא הזה, המחקר שלו היה רחב יותר, אבל חלק מאוד מאוד מסוים הוקדש במחקר לסוגיה של הנשירה של תלמידי החמד, ואולי נשמע את זה דברה. כן, דוקטור עידו. טוב. אם אפשר קודם כל לקבל סקירה קצת על המחקר, כדי שרק אנשים יוכלו. על המחקר. אני אגיד את זה ממש בקצרה, לא רוצה לקחת את כל הבמה, אבל המחקר שלי עסק בעשור השלישי, ככה אני קורא לו, של בוגרי החמד. התפיסה שממנה יצאתי, שהעשור השלישי הוא עשור, אולי העשור בעי הידיעה, החשוב ביותר בחייו של אדם באופן כללי, ושל אדם דתי באופן ספציפי, מכיוון שבעשור הזה הוא מעצב את חייו לעתיד, למעשה כמעט שלא חלים שינויים דרמטיים, נגיד, בדרך כלל, במהלך החיים אחר כך, ואל העשור השלישי הזה מתנקז כל תהליך הסוציאליזציה, שאותו בחור או בחורה עברו
במערכת החינוך, בבית, בתנועת נוער וכולי, והרבה מאוד תחומי חיים מתעצבים בעשור הזה. בין היתר, כמובן, אחד התחומי החיים החשובים ביותר, אולי החשוב ביותר, זה ההחלטה הפנימית העמוקה לקיים אורח חיים דתי, תורני, ולכן כמובן הנושא הזה תפס נפח משמעותי במחקר הזה, אם כי אני חייב לומר שהוא לא, הוא לא הנושא היחידי, וכמובן בדקתי גם את הקמת המשפחה וילודה, ונושא של לימודים לקראת עבודה וכולי וכולי, נושאים נוספים, אבל זה תפס נפח משמעותי, וגם יצא יותר בצורה פומבית לקהל הרחב, ולכן אנחנו מדברים פה, ואני חייב לומר שאני שמח לדבר פה, כי באמת זה נושא חשוב וגם כואב לכל מי שנושא שם השם בליבו, ושרוצה כמובן, דיברנו על ראש השנה וכולי, רוצה שעוד ועוד אנשים יהיו יחד איתנו במשימה הזאת של עם ישראל. אז אני שמח להיות פה ולדבר פה, למרות שכאמור יש מחלוקות קצת על העובדות, מחלוקות חשובות, אבל אני חושב שכולנו, ובזה אני אסיים לה, את הפתיחה, כולנו רוצים את אותו דבר. אנחנו רוצים באמת לדעת את המציאות ולהכיר בה, ולצאת בסופו של דבר לאיזושהי תוכנית עבודה שתסייע להקטין את התופעה, אני לא חושב להעלים אותה, אבל להקטין אותה בצורה משמעותית. חשוב מאוד, אני חושב, דוקטור רידות, מדבר פה שמול אליהו, חשוב מאוד שנחשיג אותך, אני לא חושב שיתגנו לך לפני כן. נכון, לא הציגו אותי, ואם המוביל של השיחה רוצה להציג, אני אשמח. אז לא, אני חושב ש... אתה חוקר את הנושא הזה, אני מבין, כבר שנים ארוכות. והנושא הזה הוא באמת דבר שאם לא נלמד אותו ולא נבין אותו, אז נעשה פעולות שתחילות חסרות משמעות וחבל על כל המאמץ. אם אנחנו רוצים להצליח, חייבים להבין את השורש, להבין את השורש, נוכל לתת את הפתרון הנכון. לכן אני חושב שהנקודה הזאת של ההבנה, שאתה סוציולוג, אתה מרצה במכללת גליל המערבי. אתה מלמד את הנושא, חוקר או כותב עליו. זה משמעותי כדי שנדע לתת משקל לדברים שאתה אומר. כן, אני עוסק במחקר, אני רק אשלים ככה, אני סוציולוג, כמו שהרב אמר, אני חוקר את הציונות הדתית על היבטיה השונים ועל הדינמיקה מאוד מאוד מעניינת וחשובה שמתרחשת מהרבה מאוד זוויות מבט, בין היתר גם זווית המבט של מערכת החינוך הדתית, כן. רוצים להבין, ודאי שלא תוכל ככה לפרוס את כל המחקר ואת כל הספרים שכתבת, אבל תן לנו נקודה שאנחנו רוצים, אנחנו ההורים, אנחנו אולי גם המורים, שומעים אותך, תן לנו ככה, בקליפת אגוד אומרים, כאילו במשפט, בכותרת, למה אנחנו ההורים צריכים לשים לב, לפי כל המחקרים שלך בסוף אתה מחקר אותם במשפט, אני ההורים, אני האמא, אני האבא, אני המורה, אני המנהל, אני המפקח, אני אומר, בין יתר השאלות ששאלתי במחקר שלי, הייתה שאלה אחת שלדעתי אולי הכי משמעותית, מה שנקרא בעולם המחקר שאלה פתוחה, לא סגורה, כלומר נתתי לאנשים לבטא את דעתם במילים, ושאלתי אותם, את אלה שהצביעו על עצמם כדתל"שים, שאלתי אותם למה. למה הם החליטו לעזוב את דרך החיים שעליהם גדלו ולקבל על עצמם להיות אנשים לא דתיים. ואז כל אחד כתב במילותיו שלו, אבל אני קיבצתי את זה לארבע תמות, ארבע נושאים מרכזיים, והדבר שבולט מעל הכל
זה מה שאני קראתי חוסר עניין בחיים דתיים. הרבה מאוד ענו שהדתיות או חיים דתיים הם חיים משעממים, חיים מרובעים, אין חוויה בחיים, חיים שאומרים לך מה לעשות, ולא אתה מחליט מה לעשות. מה שנראה מתוך הדברים של, של אלה שכתבו את, את התמה הזאת, היו גם אחרים, אם נרצה אחר כך נרחיב גם לדברים אחרים, הייתה שהתפיסה, שאני חושב שאפשר לשנות אותה בצורה אמיתית ולא מזויפת, אבל התפיסה היא שחיים דתיים משמעותם חיים שבעצם האדם הוא כלי ואין לו שום יכולת לבטא את עצמו, אין לו שום יכולת לחוות איזושהי חוויה אמיתית, ולמעשה גם אין חוויה אפילו רוחנית בחיים הדתיים. ואני חושב שפה יש הרבה מקום לעבוד, גם במערכת החינוך כמובן, להפוך את החיים הדתיים לחיים מלאים משמעות. ואני ככה מסתכל על תמונה יותר ארוכה, כי אני רואה בממצאים שלי שבשנות ה... בסוף שנות... בסוף השנות ה-20, לקראת גיל 30, יש אחוז מסוים של אנשים שחוזרים להיות דתיים, והרבה פעמים זה בגלל הבנה מעמיקה שהחיים הדתיים הם דווקא לא חיים כמו שהם נתפסו מיד אחרי מערכת החינוך, כחיים משעממים וחיים מאוד מאוד מרובעים. ואני חושב שפה יש למערכת החינוך וגם לנו כהורים, אני מדבר גם על עצמי כהורה, יש לנו הרבה מה לעשות בהעברת המסר הזה שחיים דתיים זה לא חיים משעממים, זה אולי אפילו הפוך מזה. עידו, אז אני, אם אני לוקח את הדברים של שקט למה שנקרא הוראות הלכה למעשה, כן. אז אני אומר לכל אבא, תיקח את הבן שלך למקום שהתפילה היא הכי מעניינת, קוראים לזה היום, אני מכר לי בך, לא יודע. תעודת שבת, זה חל חוויה. אגב, בתוכנית הקודמת אני סיפרתי, אני גדלתי בבית של הרב אליהו, כולם חושבים הרב אליהו, בן חכם גדול, בקים בשף, פוסקים, ראשונים, אחרונים וכו', בטוח שכן, אבל היה האבא הכי כיפי בעולם. זאת אומרת, תעודת שבת הייתה הדבר הכי מעניין, אף אחד לא ברח מתעודת שבת אף פעם, לא רצה, לא בגלל שאבא לא ירשה. וסוכה זה היה החוויה הכי גדולה, חנוכה זה היה חוויה, ופסח בית החוויה, ולאפות מצוות החוויה, וראש השנה זה היה, הכל היה, לא יודע, ואני, השם אמרו לי, מה משעמם, אני לא זוכר, בעיניי, ללמוד גמרא, זה היה הדבר הכי כיפי בעולם. אבי, ללמוד גמרא? אז אני אמרו, כן, צריך ללמוד את זה, ללמוד את הפטנט הזה, איך הופכים את היהדות, זה באמת כיף. זאת אומרת, מי שגדל ככה לא מבין אחרת, אני כן מבין אחרת, אבל אני אומר בבסיס שלי, זכיתי באמת לגדול בבית שהופך את הכל לדבר הכי מרתק. אם אנחנו רוצים לדבר קטע עם ההורים ששומעים אותנו, ואומרים לעצמם, אוקיי, מה אני עושה שלבן שלי יחתיא אותי בעוד 20 שנה? אז אני אומר עכשיו לאמא, שמעת, זה הדבר החשוב. חשוב, יותר חשוב משיהיה 10 מנות לשולחן, 2 מנות, שיהיה מנה אחת של דגים וקצת צלט, אבל יש שירה, יש שמחה, יש סיפורים, לא מדבר תורה ארוך מהגיע ומשעמם, אלא משהו מחיה, משהו נוגע, משהו שרלוונטי לבנים שלה, זה מה שחשוב. אבא, אני מתחבר לגמרי לדברים, אני רוצה להוסיף סיפור אישי, יצא לי ללמד תואר אקדמי לקבוצה של חרדים, במוסד שיועד לחרדים. אבל היו שם גם, מה שנקרא ליטאים, אבל היו שם גם חסידים, ובין היתר היה שם איזו קבוצה של חסידי גור. וכידוע, חסידות גור היא די קשוחה ודי ככה לא מוותרת על הפינות. וככה יצא לי לדבר בהפסקה, אז אחד החסידים אמר לי, אני חסיד גורו, כי זה הדבר הכי כיף בעולם. אמנם זה קשה, אבל זה הדבר הכי כיף בעולם. אתה לא מאמין איזה חוויות יש לנו מלהיות חסיד. אז אני אומר, אם מערכת שהיא באמת מערכת שמקפידה על כל תג ותג, עם הרבה מאוד מסורות וכולי, שהן מאוד
קשוחים לכאורה ומבחוץ, אבל החוויה, העניין החווייתי, כמו שהרב סיפר על בית הוריו, בית הרב אליהו, זכר צדיק לברכה, אז אני חושב שבהחלט יש מקום ואפשרות, ואני מתחבר מאוד לפרקטיקה של מה שאני אמרתי במספרים, אבל הרב תיאר בחיים. זה העניין המרכזי. דוקטור עידו, אתה באמת... בבקשה, רב אריה. מחילה רבבי, אתמול היה לנו שיח רבנים מרתק, ששמענו הרבה מאוד מחנכים שהם גם רבני קהילות, וגם חלקם הגדול גם מחנכים בתי ספר. אז אחד הרבנים, שהוא בן של ראש ישיבה, הוא היום רם ישיבה בדרום, אז הוא מספר על שלב שבו הוא עומד בכיתה החתולות, והוא שם קצת מתלהט מהחיים שנמצאים שם, והוא אומר שם, אני יוצא מנעים, ואני אומר, את מה אני רוצה? את השולחן שבת של אבא, אצלם בבית זה שולחן מרוקאי עם הרבה מאוד שמחה וחיות, ושירה ופיוט, או שהוא רוצה את החיים האלה, הוא אומר, זהו, היה ברור לי איזה חיים אני בוחר. וזה מתחבר למה שהרב אומר. הייתי רוצה לשאול את... קצת על המחקר, אבל רבבי, לא, השאלה שלי גם הייתה על, על המחקר, האם יש נקודות מסוימות שאתה רואה ששם דווקא, מעבר לזה שהתורה היא מכתיבה, מבחינת הרגש, מבחינת החוויות שלהם כיהודים דתיים, עד שהם החליטו לא להיות דתיים. יש נקודות מסוימות שראינו שאתה רואה שהם התחברו אליהם יותר ונקודות שהם התחברו אליהם פחות, כלומר התחברו יותר לפורים ולחנוכה אבל לא התחברו לראש שנה ויום כיפור, או התחברו לשולחן שבת אבל לא התחברו להניח תפילין. אז אני אענה תכף, אבל קודם אני אגיד משהו שמה אין לי ואני מאוד רוצה שיהיה לי. השאלה הזאת ששאלתי שהיא שאלה פתוחה כאמור, שמכיר את עולם המחקר, היא הייתה פתח למחקר עתידי שאני מאוד מאוד רוצה לעשות, ואני מקווה שאני גם אעשה, שהוא יהיה מחקר איכותני, מה שנקרא, מחקר שבו אני אעשה רעיונות עם בוגרי החמד, ושם אני, במרכאות כפולות וכופלות, אני אחפור יותר על העניין הזה, והתובנות שלי, אני חושב, אני מקווה, יהיו הרבה יותר משמעותיות בהקשר היותר ספציפי של של הנושאים האלה שאנחנו מדברים עליהם כרגע. המחקר הנוכחי הוא מחקר, מה שנקרא, בהקשר הזה הוא מחקר ראשוני של פריצת דרך, לראות את התמונה הכמותית יותר ואת המציאות העובדתית, את יותר את ההיבט הרך של התופעה ואת ההבנה הדקה של איפה זה בא לידי ביטוי. אני מקווה בעזרת השם שאני די יעשה אולי בשנה הקרובה שבא עלינו לטובה. בכל מקרה, מהכתיבה שלהם, לא שאני כיוונתי לזה, אבל מהכתיבה שלהם אני יכול להוציא מעט תובנות לשאלה ששאלת. כמובן שהדברים היותר בעייתיים, נקרא להם, סליחה על המילה, אבל בעייתיים מהבחינה הזאת, זה הדברים הסיזיפיים. הדברים הסיזיפיים שבעיקר באים לידי ביטוי אצל בנים, כמובן תפילה ותפילין בראשם, שהם, מה לעשות, שצריך לקום בשעה מסוימת, גם אם זה חופש גדול, והתפילה היא אותה תפילה, בדיוק, עם אותה מילים, ולפעמים זה אפילו גם אותו חזן ואותה מנגינה, ו... הכל נראה אותו דבר, ושלוש תפילות ביום. אז הדברים האלה שחוזרים על עצמם, אפילו שבת, שאומנם היא לא חוזרת על עצמה, אבל היא חוזרת כל שבוע, זה גם משהו סיזיפי. דווקא הנושא של חגים לא בא לידי ביטוי באופן ניכר, נגיד. פה ושם היה זה מישהו שכתב על חגים, אבל זה לא הדבר הפופולרי. הדברים היותר משמעותיים זה בהחלט תפילה, תפילין, קימה בבוקר כדוגמה לבעיות של דבר שהוא גם קשה וגם משעמם וגם מכתיבים לכמה לעשות.
וגם שבת אמרתי, אז הדברים האלה הם יותר. גם החוויה של בא לידי ביטוי, זה מעניין. אוכל. אוכל תפס מרכז לטעמי קצת יותר מדי בחיים שלנו, אבל אוכל של כשרות, שאי אפשר לטעום כל מיני דברים, אי אפשר הרבה לעשות עם זה, ואני יודע כמה אפשר לחנך לזה שהאוכל כשר הוא טעים, אבל אני חושב שאוכל תופס היום הרבה, זה סתם ככה דוגמה של אנקדוטה, אבל תראו לאיפה זה מגיע, אנשים מחפשים חוויה, אנחנו בעידן הפוסט-מודרניות, זה עולם של חוויות, וכל מה שעוצר מאפשרות לפרוץ למקומות אחרים ולקבל דברים שלא חוויתי, זה נראה שזה מגביל. אז דווקא לא כל כך החגים, אם אני מסכם, לא כל כך החגים, אלא יותר החיים היומיומיים. בשאר החוויות, אני רוצה לספר, שזה זכות, אני גר בצפת, אבל כאן בישיבה בצפת, בתפילה, ועם כלי נגינה, חוויה. אני פעם זוכר איזשהו אירוע ששלמה ארצי, לפני כמה שנים, נקלע לתפילה באותו מזה ישיבה. תפילה לא קצרה, תפילה שמחה. אף אחד לא הכיר אותו, בא נכנס, ישב בצד, נשאר כמעט שעה. הוא אומר, וסיפר לנו אחר כך, הציג את עצמו. כלומר, בחיים לא ראיתי חוויה כזאת, אני כבר עברתי הרבה חוויות של מוזיקה בחיים, אבל חוויה כמו שעברתי פה אצלכם בישיבה, בתפילה הזאת עם העולם לא חוויתי. וזה המציאות האמיתית, זאת אומרת, ככה, כך, זה היום-יום של הישיבה, שהתפילה היא חוויה. חוויה. אני גם זוכר לעצמי, גם אני עברתי ישיבה תיכונית, וגם אני, היה לי שלב שבו לא הבנתי מה מדברת איתי. אבל אני זוכר את היום שבו מצחתי את הגמרא, ופתאום גיליתי שהיא הדבר הכי מרתק בעולם. הכי מרתק. פתאום ככה, בבת אחת, התפרסה בינינו איזושהי אהבה גדולה. והאמת היא שזה עד היום קיים. וכל אחד יכול, התפקיד שלנו, לגלות את המתיקות הזאת, שגם בתפילה וגם בגמרא, אני נכנס לדברי הרב ומתנוצל, אבל אפרופו לימודי גמרא שבהחלט יכולים להיות מעניינים וחווייתיים, וככה מתנצנת לי עכשיו אחד הרמים שלי דווקא בכיתה ח', כיתה צעירה מאוד, וזה לפני הרבה שנים, אבל לא היה רם שבא ככה עם הרבה אש ובאמת הכניס הרבה חוויה, אבל דווקא בעניין הזה של לימוד תורה, שגם הוא בהחלט יכול להוות נדבך משמעותי בעניין החווייתי, אז יש הרבה פנים לתורה, וגם מי שתלמיד שלא מתחבר לגמרא, עדיין יכול להתחבר להרבה מאוד תחומים אחרים בלימוד תורה, שיכולים, מה שנקרא, לשבת על הלב, כמו שאנחנו באמת מצפים, וזה בהחלט יכול לעשות עבודה מאוד משמעותית לדעתי, ואני מדבר גם מניסיון אישי כמובן, כמו כולנו. אז אני חושב שיש גם בעניין הזה של לימוד תורה מקום לחוויה. אם אנחנו רוצים לעבור שנייה דווקא לצד השני, אני ככה מציע, אני קופץ במקום המראיין שלנו, אבל הקטגוריה האחרת שאני נתתי זה עניינים של תיאולוגיה ופילוסופיה. דוקטור עידו, אני אעבור שנייה על המחקר שנייה, על ארבעת הנקודות, ואני רוצה לשאול אותך עליהן. אתה בעצם בסוף, אחרי שעשית את התשובות, חילקת אותן לארבע קטגוריות. נכון. אז באמת הקטגוריה שתפסה נוכחות הכי גדולה אצל כולם, גם אצל הגברים וגם אצל הנשים, בערך 41% בסכימה הכוללת אצל הגברים זה 44.9. עכשיו, בשיחה המקדימה אמרת לנו שנראה לך, על פי איך שאתה רואה את התמונה, שיש יותר דטלשים מאשר דטלשיות.
זאת אומרת, כמות הגברים קודם גדולה... קודם כל זה נכון, זה לא קשור לנתון הספציפי הזה, אבל זה נכון. התופעה של דתל"שים היא תופעה יותר גברית מנשית. באופן גורף ואפילו די משמעותי. יש לזה גם הסבר מסוים, יש כמה הסברים, סליחה שאני מפרט, אבל יש לזה שני הסברים לפחות, בוא נגיד. ההסבר הראשון זה ניסויים בגיל מוקדם יותר. באופן כללי אני מצאתי שניסויים הם נגיד חוסמי דתל"שיות באופן די משמעותי, וככל שבאנה מתחתן יותר מוקדם, אז התופעת הדתל"שיות היא נמוכה יותר. נשים... תראה, עידו, עידו, סליחה שאני מתפרט. אני רק רוצה שנשים, תיקח את מה שאמרת, נשים קו אדום מלמטה. הורים, תקשיבו. כמה שהילדים שלכם מתחתנו יותר מוקדם, פחות יש סיכוי שיהיו דתל"שים. זה לא אומר לחתן אותם בגיל 16, אב. כן, לא, לא, אבל אני אגיד אפילו לא נישואים עצמם, אלא רצינות בענייני משפחה. זאת אומרת, גם אם האדם עדיין לא מתחתן, אבל יש לו, לא יודע איך לקרוא לזה, משודכת או קלה, ובצורה רצינית, ההיכרות שלהם היא רצינית לקראת הקמת משפחה, כבר אז הדבר הזה נעצר. נעצר בצורה משמעותית, אני לא אומר שלגמרי, אבל בצורה משמעותית. אז זה הדבר הראשון שקשור לנשים. והדבר השני שקשור לנשים, ואני קצת נזהר, אני לא יודע בדיוק איך להגיד את זה, אבל לגברים יש יותר יצר הרע, נגיד את זה בצורה פשוטה, בגיל הזה, בגילאים האלה. זה גם תופעה שבאה לידי ביטול בכתיבה של המשיבים, העניין של לפרוץ גבולות, ונשים קצת יותר שמרניות בעניין הזה. אז אפשר להוסיף לך עוד משפט, שמעתי זה פעם אחד מגדולי המשיבים, עוסקים בהחזרה בתשובה, הוא אמר לי, זה דבר ידוע, וכל מי שעוסק בהחזרה בתשובה, על כל בעל תשובה אחד, יש 10 בעלות תשובה. משמעותי, לא ידעתי נתון כל כך... כל כך משמעותי, אבל... נעתי זה מכמה אנשים שעוסקים בתשובים. אבל אני חושב שיש לזה, יש רגליים לדבר, זאת אומרת, ממה שאני מכיר והנתונים שיש לי, זה בהחלט ככה. אז אני עצרתי את התיאור של העניין. אז התופעה הדתל"שית היא יותר גברית מנשית. בפער די משמעותי. עכשיו, הבא בתור, שאני רואה אותו, שהוא בפער, בין הגברים לנשים, אז המדרגה הבאה של הגברים זה סוגיות של תיאולוגיה ופילוסופיה, ואצל הנשים אתה שמת את זה בקטגוריה של משפחה וחברה. Mm-hmm. זאת אומרת, המשפחה וחברה הם גורמים משפיעים ליציאה לחברה בשאלה, ליציאה בשאלה אצל הבנות, ואצל הבנים זה תיאולוגיה ופילוסופיה. מה הפשוט mm-hmm. של הפער הזה? אני אגיד ככה, יש סוגיה שהיא כבר אלפי שנים, הנושא של תיאולוגיה, וכמובן, אם אמרנו משהו על נשים, בעניין של יצר הרע, שאמרנו שקצת הם זכו לא פחות, העניין בוא נגיד, הרציונלי של הדת, ההקשר הרציונלי של דת, ובאופן כללי, בנים, בגילאים האלה, הם יותר נוטים לחיפוש תיאולוגי, לחיפוש רציונלי, ויותר קוראים ומוכנים לקרוא גם. חלק מהם, דרך אגב, קוראים תיאולוגיה לא יהודית, או תיאולוגיה שמתפקחת עם היהדות, בגלל הסיבה הראשונית של חוסר עניין בחיים דתיים שאמרנו. אבל בכל זאת, הם מחפשים איזשהו בסיס... אינטלקטואלי, זה מאוד מאוד מאפיין גברים, בנים בגילאים האלה, mm-hmm. ולכן באמת הנושא, הסוגיה הזאת היא סוגיה שהיא אומנם שנייה לעניין של חוסר עניין בחיים דתיים, אבל היא בהחלט סוגיה חשובה. אני חושב שכבר הרבה שנים... 30% מהתשובות. כמעט 32%, כן. אני חושב שמאז...
אני יודע מה, סתם אני זורק בלי באמת לדעת את העובדות עד הסוף, אבל אני זוכר שכשאני הייתי בבית ספר, בישיבה תיכונית, היה ספר של הרב הס על, על מחשבת היהדות, אני לא זוכר איך קראו לספר, זה סדרת ספרים הייתה. כן, כן, כחול, כחול וירוק. אנחנו מאוד, נכון, אמונות, אמונות. נכון. הרב צדק. אז אני זוכר ש, שאנחנו מאוד מאוד התעניינו וקראנו ומתנו המון, המון הייתי אומר, הצדקה לדרך החיים שלנו. לא יודע אם על זה בנינו לדרך החיים, אבל זה מאוד עזר לנו לעשות את זה. אני חושב שמאז לא יותר מדי כתבו משהו שהוא עדכני בעניין. אגב, במאמר מוזר אני אגיד ש... הבנתי שעכשיו יש איזשהו מכון וולונטרי של עמותה מסוימת, אני לא זוכר כרגע את שמה, נדמה לי ידעיה קוראים להם, שעוסק בדיוק בנושא הזה, ואני חושב שזה נושא שראוי להביא אותו, להביא אותו לפרונט, לחזית העניין, לחזית החינוך. אני לא חושב שצריך לעשות את זה בצורה משמימה כמובן, אבל צריך לעשות את זה מותאם. ולא צריך לפחד על זה, לא צריך לפחד מזה, והעניין העניין פחות בשנים האחרונות לא ראיתי הרבה, הבנים שלי למדו בישיבות תיכוניות ולא ראיתי שהם עוסקים בזה בכלל. אני רוצה להוסיף לך משהו, דוקטור עידו, בהמשך למה שפורסם, אז שלח לי הרב שמחה וייסמן, הוא ראש המוסדות צביה ונועם, ספרים שהם הוציאו מדהימים לגילאים שונים כמובן בנושא אמונה, ממש כאילו המשך לספר אמונות. אני חושב שמי שהוציא ספר מצוין בתחום הזה זה הרב זמיר כהן של הידברות, יש לו ספרים ממש עכשוויים שעוסקים בנושא אמונה. אז אם כבר כותבים על זה ואני שומע מהרב שכותבים על זה, צריך להביא את זה לפרונט, צריך לדבר על זה. גם מחנכים, גם הורים, לא צריכים לפחד, לדעתי, לשאול את הילד שלהם, לדבר איתו, לא לפחד משאלות ששואלים, לעודד אפילו במידה כזאת או אחרת. וגם לדעת, זה לא מזיק גם לנו המבוגרים, אני לא מדבר על הרב כמובן, אלא על אנשים פשוטים כמוני. לדעת, להתעסק עם זה, באמת לעסוק בנושא הזה. יש לי סיפור קטן על זה. השבת האחרונה היה לנו שבת משפחתית ודיברנו, כמובן זה היה נושא שהעסיק את כולנו, ותוך כדי שיחה אז אני ככה חפרתי בעצמי לשאול איזה שיחה רצינית קיבלתי בנושא אמונה, והזכרתי שלמדתי בישלס, היה לנו אחד הרמים, קראו לו הרב זלמן מלמד, והוא לימד איתם משנה. ואני זוכר שבשנה בשמינית או בשביעית, אני זוכר, הוא יום אחד נכנס לכיתה, סגר את הספר, אמר בוא נדבר על אמונה, והתחיל לדבר איתנו עם התלמידים ישלס על אמונה. ועברו מאז אני חושב למעלה מ-40 שנה. אני זוכר איפה הוא ישב, מה הוא אמר, כל מילה שהוא אמר אני זוכר, לא בטוח שאני זוכר את כל המשניות שלי למדתי, אבל את השיחות האלה באמונה אני עד היום זוכר, ואני מניח שכל חבריי שלמדו איתי באותה כיתה גם זוכרים. ואני אומר לעצמי, זה דבר מצוין, אני חושב שדבר מצוין, צריך כל מורה לדעת, סגור את הספר, עם כל הלמד כוזרי, שזה לא תמיד זה רלוונטי לילדים, או אפילו לא את הרב קוק, תוכן הפנימי, נהל שיחה איתם, תקשיב מה מצפיק להם, מה השאלות שלהם, תן תשובות למה שמעסיק אותם. מה שהעסיק אותנו אז זה נושאים שהיו פעם, היו ממש נושאים אחרים. נכון. אבל דבר איתם, עין בעין. נכון. הרב, זה המלצה גם למורים, אבל גם להורים. בהחלט, לדעתי כן. להורים זה מצוות עשה מן התורה. קיש בך בנך לאמור מה זאת, למה שורים שבת אבא, למה מנשים תפילין אבא, למה מנדקים נרות חנוכה, חייב לענות לו מצוות עשה מן התורה.
אבל יש הרבה הורים שבאים ואומרים, המצוות הסמה, התורה שלי, זה לבוא ולשלם את השכר לימוד לישלץ או לכל ישיבה אחרת, ובכך פתרת את עצמי מהמצווה, כי הם שם יענו על זה. והם כאילו פותרים את עצמם מהאחריות, מכיוון שהישיבה אמורה לעשות את זה, האולפנה אמורה לעשות את זה. אז הורים, הורים לא, לא, לא. לא לסמוך על זה שמישהו אחר עושה את זה. אתה מעלה נקודה מדהימה שגם הופיעה בסקר של איתו ליברמן, שהוא מראה בסוף כמה החמד אחראית על החיון. אז יש לה אחריות מסוימת, אבל כל גרף היא הדבר הכי קטן. זאת אומרת, המשפחה והחברה משפיעים הרבה יותר. ועידו, אתה רוצה להסביר לנו למה? אני בדיוק רציתי להגיד, כי נשאלתי על הבנים או הגברים, ודיברנו על התיאולוגיה, אבל אז צריך לעבור לצד השני, לנשים, לתלמידות או לבוגרות, ופה באמת בא לידי ביטוי העניין של המשפחה והחברה. כידוע, נשים מושפעות באופן הרבה יותר עמוק, גם מהמשפחה, גם מהחברה, באופן כללי מהצד החברתי של החיים, של החיים שלהם, ופחות מהצדדים היותר אינטלקטואליים. זה לא אומר שבכלל לא, אבל פחות. סתם כולנו יודעים שכל העניין של בריונות רשת ושל כל חרמות למיניהם שיש בכיתות הרבה יותר אצל בנות, ובאופן כללי הם הרבה יותר רגישות, הסנסורים שלהם יותר פעילים בנושא החברתי והמשפחתי. וגם יש עוד עניין מסוים שעדיין קיים, אני לא יודע עד כמה, אבל החברה גם באופן כללי, גם על בנות, גם המשפחות, גם ההורים וגם החברה באופן כללי, מזהה נקודת חולשה אצל בנות יותר מאשר אצל גברים, אצל בנים, ובאמת תשומת הלב, נגיד הדתית, אצל בנות היא מבחינת המשפחה והחברה יותר מוקפדת נגיד, והבנות רגישות לזה, מאוד רגישות לזה. זה לא אומר בכלל, זה לא אומר לא לגוע בזה, להפך, המשפחה צריכה להיות מעורבת, כמובן, ההורים בוודאי ובוודאי, הרב אמר מצוות עשה, וכמובן להיות מעורב בכל דבר ועניין, וגם החברה, אבל צריך לדעת איך. צריך לדעת במשקל, במסורה, לעשות את זה ובצורה מעודנת. הרבה פעמים הביטוי שאנחנו אומרים אותו, הרבה פעמים, שלא משנה כל כך מה אתה אומר, אלא יותר חשוב איך אתה אומר, בא לידי ביטוי פה מאוד מאוד חזק. הרגישות של בנות, בעיקר בעידן שאנחנו חיים בו, עם אינטרנט שמאוד מאוד בנות, נגד, אני אומר את זה בצורה מאוד בוטה, אבל מסית בנות נגד העולם הדתי, נאמר באופן כללי כמובן, הוא מאוד משפיע, וגם המשפחה וגם החברה צריכה לדעת איך להתמודד עם זה ואיך לשדר את השדר הרוחני דתי לבנות, הוא הרבה יותר רגישות. דרך אגב, עוד משפט קטן, הרב אמר לגבי מערכת החמד והיחס בין מערכת החמד למשפחה והחברה. באופן כללי, יש איזשהו משהו משותף. גם אלה וגם אלה, גם מערכת החמד, גם מערכת החינוך וגם המשפחה, הם מערכות מחנכות או מערכות שעושות חברות, סוציאליזציה, מה שאנחנו קוראים. ולמעשה הם כלים משתלבים. למרות זאת, בכל המחקרים, בכל מיני נושאים, בכל מיני תחומים, וגם במחקר הזה, זה ברור לגמרי שמערכת החמד עם כל החשיבות שלה, ויש חשיבות כמובן למערכת החינוך, וההשקעה היא השקעה לא מבוטלת, וההשקעה לא, שיש בה הרבה מן העשייה. למרות זאת, התלמידים ותלמידות, גם בנים וגם בנות, מושפעים מהמשפחה שלהם הרבה הרבה יותר, וגם החברה, החברים שלהם, קבוצת השווים שלהם, משפיע הרבה יותר, והמערכת החינוך היא בעצם מערכת שסוגרת את התמונה, אבל הגוף העניין זה המשפחה. אי אפשר לשלם, כמו שאמרת, לישלץ ולהגיד אני פטור.
יש עוד אלמנט שאנחנו בזולה של חצרוני פוגשים הרבה מאוד בנות שדווקא נכנסות לתוך שאלות של אמונה לאחר פגיעות גם מיניות וגם הטרדות אחרות דווקא מרבנים ואנשי חינוך ואנשים שהם מדריכים ואנשים אחרים שהם כביכול שמו את אמונתם בהם ולפעמים גם במשפחה זה נושא שאני משאל עצמי שגם מופיע יותר אצל בנות מאשר אצל בנים אבל לצערנו הוא נמצא בכל מקום כן, נכון. האמת היא שאני מוסיף על מה שאמרת, ואמרת דבר נכון בהחלט, אבל אני רק מחזק אותו. בגלל הרגישות החברתית הזאת, גם תופעות שהן על גבול הפגיעה, גם הן הרבה פעמים מתפרשות כפגיעה, ומובילות למקומות לא טובים. הזהירות בחינוך בנות ובכלל ב... בגידול של בנות, גם במשפחות, צריך להיות יותר, יותר בסום שכל ויותר בעדינות, כי כל דבר קטן, הרגישות פה קופצת בצורה מהירה וחדה. מצוין. דוקטור עידו ליברמן ממכללת הגליל המערבי, נכון? כן. יישר כוח גדול. כן, תודה. משולח, זה אני חייב לומר, אני ממש מרגיש שיש לנו רב אבי עוד לבקש רשות, עוד פעם לבקש את דוקטור עידו לדבר איתנו כי אני מאוד החכמתי מהשיחה הזאת, ממש החכמתי וחשבתי לעצמי כמה דברים שצריכים ללכת איתם והנושא הזה הוא רציני מדי של שיחה אחת אז אנחנו מודים בינתיים על מה שיש תרשו לנו להטריד אותך עוד פעם. הרשות נתונה תמיד, אני שמח לתרום מידיעותיי, מה שאני אראה, אין הרבה, אבל מה שיש, ואני מאחל שנה טובה לכולם. שנה טובה ובורכת, תודה רבה. תודה רבה דוקטור עידו ליברמן שהוא מרצה בחוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה במכללת הגליל המערבי. תודה, אנחנו נמשיך בדקות הקרובות עם הרב עמיחי שוקרון. שהוא רב בקהילה ברמת גן, נכון הרב שוקרון? אמת ויפים, שלום וברכה וערב טוב. שלום עליכם, אז אתה בטח הזנת לנו קשב רב לדברים המרתקים גם של הרב אריאל, גם של הרב שמואל כמובן ושל דוקטור עידו. ובוא אני רוצה לשאול אותך שאלה, אתה דווקא מתעסק לא עם, עם הציבור הדתי שמגיע ו... מתחיל לשאול שאלות אלא אתה דווקא מגיע ממקום אחר שרוב הקהילה שלך ברמת גן הוא ציבור מסורתי שלא גדל בציבור הדתי ואתה דווקא רואה אותם נכנסים יותר לציבור הדתי ויכול להיות שדווקא מזה אפשר ללמוד על הסתכלות מעניינת בוא תחכים אותנו באמת זה יציר אני רב קהילה סמרום נווה ברמת גן ובאמת רוב ככל הקהילה זה חבר מסורתיים, חלקם הגדול אפילו לא שומר שבת, ואלה ששומרים שבת, והמיעוט לא תמיד זה הרבה יותר מזה. וכשהגעתי לשם בפעם הראשונה, הרגשתי קצת זר, זאת אומרת זה שאני בגלות, במקום להיות בישיבה, כולם שם קודש קודשים, אני מגיע לזה מקום שאני לא כל כך רגיל אליו, לא כל כך מכיר את האנשים, אנשים מגיעים ממכנסיים קצרים בליל שבת, עם ג'ינס קרוע וכל מיני, והיה נראה לי קצת מוזר. ולאט לאט עם הזמן, למדתי לי איזה נקודה מאוד מאוד משמעותית בשבילי לעבודת השם, מהחבורה הקדושה הזאת של הקהילה שלי. ופשוט ראיתי אנשים שמגיעים בשמחה לבית הכנסת. וכיף, כיף להם. הם לא באים לא לדפוק כרטיס, לא כי לא נעים להם מהציבור, לא כי הם פוחדים שיפול עליהם משהו מהשמיים. פשוט כיף להם, טוב להם. הם פוגשים את החברים, הם פוגשים את הרב, הם שומעים דבר תורה, הם שומעים את המנגינות, והם מחוברים בכל מיני נפשם. מה שהתאים לפני 50 שנה או 70 שנה, כמו שנאמר פה קודם, לא מתאים לדור שלנו. אנחנו דור גבוה, מבקש את כל הלב, מבקש את החיבוק. של הקדוש ברוך הוא. והתפקיד שלנו כמחנכים, כרבנים, כאבות, כמו שהרב אמר קודם, זה לתת את החיבוק הזה,
את ההרגשה הנעימה הזאת, את הטוב הזה. ובקהילה שלי אני מרגיש את זה בצורה מאוד מאוד חזקה. יש דיון, מה עושים בראש השנה, אולי כדאי להוריד את הפיוטים כדי להיות פחות בבית הכנסת, לקצר את המנגינות. יכול להיות, אני לא יודע. אבל המחיר שיגווה אם אנחנו מורידים את כל הנשמה, אדם שמחפש רק את ההלכה, יישאר גם בלי ההלכה. אי אפשר אחרת. לך תתפלל פעם אחת תפילת ותיקין עם הרב שמואל אליהו. לך תתפלל פעם אחת בכל המועד, בתפילה המשותפת הזאת, וזה נותן לך אור לכל השנה, לכל השנה. על פי ההלכה אפשר להתפלל גם בבית הכנסת ליד הבית וגם בשעה 7:30. אבל זה האור שמחיה אותנו. לגמרי. ולמה אתה חושב שהצימאון הזה קיים דווקא בציבור המסורתי, ואנחנו פחות רואים את אלה שבסוף נהיים סטטיסטיקה של דתל"שים, שהם ילדים של כולנו, שאנחנו אוהבים אותם, שהם יהלומים שלנו, והם פחות נמשכים לזה, או שיותר פשוט הם לא נחשפים לזה? אני חושב שאין הבדל בין הציבור המסורתי לציבור הדתי, מה שנקרא, אבל מי שירגיש את החיבור הוא זה שישאר, גם בציבור המסורתי וגם בציבור הדתי. לפעמים אנחנו משקיעים הרבה אנרגיה בציבור המסורתי, כדי שיהיה להם נגיש, ושיהיה להם יפה, ושהסידור או הפרוספקט יהיה הכי יפה והכי מרודר. בציבור הדתי ממה הם מגיעים, אז לא צריך לפרסם. אז אני יכול לחדד מה שאתה אומר? אנחנו לוקחים את הצעירים הדתיים לאומיים כברור מאליו. נכון? ממש כך. ואז אנחנו נשקיע הרבה מאוד אנרגיה, הם יהיו אחרי שהם עברו את האחוז שהרב דיבר עליו במאמר. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעבוד עבודה מרובה כדי להכניס את הלב בתוך העבודת השם. לא שעבודת השם תהפוך להיות רק לב. לא, זה ודאי לא הכיוון שלנו. שטוב, לא משנה מה תעשה, העיקר תרגיש טוב. ודאי שלא. יש יראה ויש אהבה ויש הנחה, ואנחנו לא חורגים ממנה סנטימטר. אבל בתוך המסגרת הזאת להכניס את הלב, להכניס את ההתלהבות, את האש. גם בילדים הדתיים. הרב שוקרון, כן הרב. אני רוצה לומר שמה שהרב שוקרון אומר, האמת היא שאני מכיר את זה מהרבה זוויות. כשאני גדלתי עם אבא בבית כנסת, אני זוכר שבת אחת, שהרב נתן שיעור במנחה, שיעור בן אישך, אני זוכר, ובאמצע השיעור נכנס ילד ואומר לאבא שלו, שבת, אבא, היא המחכה לך בחוץ עם המונית. נזכה להתבייש, כן? אבל כן, זה לא היה סותר. זאת אומרת, המציאות הזאת שאתה יש לך קהילה שהאבא דתי ואימא לא, ולהפך, היא מציאות שאנחנו חיינו חיים אותה. וזהו, הרב, הכישרון הגדול של הרב, של הרבה רבנים, ונתת לקחת את האנשים האלה, לתת להם אור וחיוך, והרת פנים, וחיבור. וכשהוא מרגיש את החום, הוא לא צריך אותך, הוא בעצמו האור. ברגע שהוא כאן, הוא יעזור לך ללכות את הבית כנסת ולהביא את הכיבוד ולהכין את הקפה ולהעיר אותך לחליחות. הרב, אם יורשה לי הרב, אני חושב שכולנו שגדלים בציבור הדתי-לאומי, ברוך השם, בטח בעשורים האחרונים אנחנו רואים את היופי של קירוב. של בין אם זה מרכזי זהות, בין אם זה כל מיני עמותות כאלה ואחרות, מראש יהודי ועד מעייני ישועה ועד גרעינים תורניים, של, של, של לבוא ולקרב ולהביא אותם אליך הביתה, וכל מיני מגמות כאלה חיוביות מאוד. אני חושב שאם אנחנו כולנו נשים את הכובע הזה, של להראות את היופי של היהדות בכל רגע נתון, גם מתי שהחילונים לא נמצאים לידינו, גם מתי שהמסורתיים לא נמצאים לידינו, אבל להבין שהילדים שלנו, שהנוער שלנו גם רוצה לראות את הפנים היפות האלה. שאותה סעודה שאתה תעשה בבית שלך, מתי שזוג חילונים באים אליך עם הילדים שלהם, תעשה את זה בשביל הילדים שלך כל שבוע.
תוודא שכל שבת מתי שאתה הולך לתפילה, אתה הולך בהתלהבות ואתה יושב ומסביר את התפילה כמו שהיית מסביר לבן אדם מסורתי שיושב לידך ועוד לא מבין את התפילה. אני מתפלל ומתפלל ומתפלל, ואני מתחבר לדברים שלך, אבל אני לא מלובביץ' דקה אחרונה לשידור, אבל כן ברך את השלוחים של חב"ד שלא יהיה להם נזק בחינוך של הילדים בגלל השליחות. ואני מתחבר לדברים שלך, אצלם כל סעודה זה עם ארוחים ועם הצורה הכי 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 חשובה, אז הילדים שלהם סופגים את זה, רק שנזכה. אמן. בבקשה, בוא נסיים ב-30 שניות האחרונות עם הרב שמואל. בבקשה רב שמואל. מה יש לומר? אני חושב שהדברים שהרב שוקרון אומר זה אורות הפעלה לכל אחד ואחד מהרבנים וכל אחד ואחד מההורים. חום, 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 אהבה. זה לא משנה אם אתה ספרדי או אם אתה אשכנזי, זה בכלל לא רלוונטי. חום זה שייך לכולם, זה מעבר לכולם. והאבות הקדושים, והאמהות הקדושות, זה כולנו. חייבים פשוט להוסיף הרבה הרבה חום לכל מצווה, לכל דבר, לכל דפיק. חייבים, פשוט חייבים. הכל מתוך התלהבות בעזרת השם. כן, בעזרת השם. כבוד הרב, אנחנו נסיים בכך שאנחנו נודה למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת, לרב עמיחי שוקרון איזה קהילה ברמת גן, תזכיר לי? מרום נווה. מרום נווה ברמת גן, שכוח, וכמובן לרב אריאל אליהו שהיה פה והחכים אותנו. אז כאן אבי ברמן מסיים אתכם את אקטואליה יהודית לשבוע הזה. אנחנו נודה שוב למיכאל אנקרמן המקסים, ונזכיר לכולם שבעזרת השם מחר בשעה 12 בצהריים אנחנו ניפגש פה לתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו, 072-322-9494, למי שרוצה להכין את השאלות שלו, הן ב-SMS והן בעלייה לשידור. אנחנו כאן מסיימים את התוכנית לערב זה.